המעמד שאנחנו זוכים לקחת בו חלק היום הוא מעמד עצום ויקר שאין בו דבר שהוא ברור מאליו. לא בכל יום אנחנו זוכים להכניס ספר תורה, ולא כל שכן שבעה ספרי תורה, אלא שיחד עם ההודיה העמוקה והשמחה הגדולה, אנחנו, כן משפחות אהובות, חשים יחד איתכם געגוע וכאב. לאורי אנסבכר, רב תאוראי דביר יהודה שורק, סמל ראשון יובל מור יוסף, סמל ראשון יוסף כהן, רב סמל מתקדם יוסי קירמה, רב סמל ראשון לוחם האש גל קלדרון, והאיש שלנו בדמשק, האחד והיחיד, אלי כהן, שכבר למעלה מ-50 שנה אנחנו מחכים שיבוא ויובא להיקבר באדמת ארצו ומולדתו, אליה ובעדה פעל ומסר את נפשו. אני מסתכלת על העולם הזה ועל אנשים. זה העם שהוא אהב, למענו הוא עשה את מה שעשה, למענו נלחם להתקבל למוסד. והאושר לראות אותו בשנים שהיה חוזר עם שמחה, רק היה להסתכל עליו ולראות ולהרגיש שאני עושה את זה למען העם שלי. זה סיפור עגום, קשה, שאני היום בת 84, אני לא נרדמת. ובכל זאת, רגעים כאלה נותנים לי חוזק ואהבה.